אורות, עמוד קכ"ד, דיבור המתחיל עיקר. עיקר האמונה היא בגדולת שלמות אינסוף. משפט קצת מעורפל, אבל עיקרי. הוא אומר, זה עיקר האמונה. אז חייבים להבין את המשפט הזה. יש הרבה אנשים מאמינים בשם. השאלה, במי הם מאמינים? איך הם תופסים? מי הוא ריבונו של עולם? כי באופן פשוט, אדם תופס הכל כפי מידתו הוא. גם בני אדם רואה אותם כפי שהוא רואה את עצמו. וריבונו של עולם הוא מעל כל הכרה, מעל כל הבנה. לית מחשבה תפיסה בכלל, החקר אלוקה תמצא. יתגדל ויתקדש לאלה לאלה מכל ברכתיו ושירתיו תושבחתיו נחמתיו דמירן דמי. יוצא שיש פה איזה סיבוך קשה מאוד שיסוד החיים שלנו זה אמונה בשם, עבודת השם, להתענג על השם, דביקות בשם, לעשות רצון השם. אבל אנחנו לא מכירים עליו שום דבר, שום דבר. מי שיגיד שהוא מכיר משהו, הוא כבר עובד עבודה זרה. הוא מקטין את ריבונו של עולם. בקומת אדם. ככה עושים עובדי עבודה זרה. אחרת זה רחוק להם. או ילדים קטנים. טוב, אין טענות. ילדים קטנים. איש טוב עם זקן לבן, טוב, טוב. ולאט לאט חולסים את הילדים לתפיסה הזאת. ועובדי עבודה זרה, ככה יש להם אל אנושי. אומנם לא פגשו אותו, אבל לפעמים אפילו פגשו אותו. כמו הנוצרים. פגשו אותו, דיברו איתו, לא יודע מה. אבל האמת היא שריבונו של עולם הוא אינסופי, שלמות אינסוף. אפילו המילה אינסוף היא קטנה לעומתו. אבל צריך לדבר, אז מדבר. אז אומרים אינסוף. הוא מעבר לכל, זה הגדרה שלילית. כל מה שתגיד זה לא. אז הרמב״ם שואל במורה נבוכים,
אם כל מה שתגיד זה לא, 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 לא. איך אפשר להתקרב אליו? אז יש שתי תיאוריות ידועות. תורי השלילה, תורי הפעולה. תורי השלילה, כשאני אומר הקדוש ברוך הוא רחום. הכוונה הוא לא אכזרי. לא, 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 לא. או תוארי הפעולה, כשאני אומר הוא רחום. ההתנהגות שלו, לו הייתה התנהגות אנושית, הייתי מכנה אותה רחמים. כמו שאני אומר, או, המחשב הזה הוא חכם. הוא לא חכם. הוא אידיוט. הוא מתוכנת. אבל אם בן אדם היה מתנהג ככה, הייתי אומר עליו שהוא חכם. אבל המחשב הוא הטלפון הסלולרי החכם. הוא מתחת לחוכמה. אין לו פירור של חוכמה. אבל אני צריך לדבר. אז אני מדבר. הוא חכם. כי אפשר גם לשתוק. ואחד דומיית תהילה. אז עיקר האמונה, כן. לא שומעים. שהאמונה היא לא שומעים, עוד פעם. כן, יש דברים שהם לא עיקר האמונה. וכשיש דברים שהם לא עיקר האמונה, זה פסקה, זה שורה ראשונה. זה גורם סיבוכי דעות שבבני אדם. סתירות פניות. ערפילים המצויים במחשבה על דבר המושג האלוקי. שהוא ים שאין לו סוף. כלומר, כשהמחשבות הן חלקיות, זה גורם סיבוכי דעות. כל סיבוכי הדעות. ומתוך כך כל סיבוכי המעשים. כלומר, כל הצרות שיש על פני כדור הארץ, זה בגלל זה. שלא מבינים, גדלות אינסוף. עכשיו אתה צודק. יש דברים שהם לא עיקר האמונה. אבל הם אמונה. הוא אמר למעלה. כל המחשבות כולן ונמסיון, ממנו הם נובעות ולבים שבות. הם פירור של אמונה בשם. כמו שאמרתי קודם, הוא רחום. תוארי פעולה, תוארי שליח. אמרת משהו, אבל הוא לאלה, לאלה, לאלה מרחום. רחום זה ניצוץ קטן שמתגלה. אז ריבונו שלנו, הוא עיקר אמונה, היא בגדלות שלמות אינסוף. ריבונו שלנו משלם בתכלית השלמות. הוא גל, כן. רחום, הכוונה, לו בן אדם היה מתנהג ככה, הייתי אומר על הבן אדם הזה שהוא רחום. כמו שאולו בן אדם היה מתנהג כמו המחשב הזה, הייתי אומר שזה אדם חכם. אבל לא שהמחשב הוא חכם. אבל כולם מבינים שהמחשב הוא לא חכם. אבל שיש הרבה מחקרים, אינטליגנציה מלאכותית, artificial intelligence, כן, כן, כן. זה לא בן אדם.
אותו דבר, אומרים הקדוש ברוך הוא רחום. הוא מעל הרחום. לומר, לחשוב שבעצמותו הוא רחום, זה קטן עליו, זה אפסי עליו. אז למה אתה מדבר? דברי התורה כלשון בני אדם. אני צריך לדבר. אני מעדיף לדבר. על הקדוש ברוך הוא. אל הקדוש ברוך הוא. בשפה מגומגמת. מאשר לא לדבר בכלל. לחיות בריק, הוא בא לא כלום. דברי תורה זה של בני אדם. בתפילה יש הרבה ביטויים מאוד פשוטים. חוס ורחם עלינו. יגולו רחמך על כעסך. בבקשה, שהרחמים שלך יתגברו על הכעס שלך. באמת. אז הוא כועס, הוא צריך רחמים להרגיע אותו. דברי תורה כלשון בני אדם. והתפילה כלשון בני אדם בריבוע. כי התפילה זה רגש. אי אפשר את התפילה לסנן יותר מדי על ידי ניתוחים ושכל. אחרי זה כבר לא תפילה, זה שיעור. וכן, עיקר אמונה היא בגדולת שלמות אינסוף. אז למה אנחנו לומדים? שכל מה שנכנס לתוך הלב, מדברים על הקדוש ברוך הוא, לומדים על הקדוש ברוך הוא יומם ולילה. מקרא, משנה, גמרא, ספרי אמונה, ספר אורות. זה ניצוץ. בטל לגמרי. פירור, אפסי, ניצוץ. אבל הניצוץ הזה הוא יקר לנו, כי זה מה שיש לנו. לגבי מה שראוי להיות משוער. זה ביטוי מיוחד, משוער. היינו אומרים בעברית, בלועזית, אינטואיציה. יש רגש, יש שכל, שכל מברר, יש אינטואיציה. ספר הכוזרי הוא בנוי על אינטואיציה, הוא מנסה, הוא מצליח להעביר לנו אינטואיציה. המילה אינטואיטו בלטינית זה לראות. יש מעלה על הראייה על השמיעה. אני מדבר על מישהו, מסביר לו, מה אמרת? תסביר עוד פעם. לא שמעתי. רגע, קודם, זה עבודת פרא. להסביר דברים. לשנייה. תראה, הישיבה, אתה מבין ישיבה, כן, איך היא נראית? אז ככה, יש חלונות. יש מדפים מספרים. יש שולחנות, יש פלסטיקים, אני לא מצליח להבין מה אתה אומר. איך הישיבה? איך זה אולם גדול? ולמעלה יש קישוטים בפינה? יש פלורסנטים? אני לא יודע מה אתה מדבר. אני לא חש את האולם של הישיבה שלך. אני מסביר לו שעות. הוא לא מבין מה אני רוצה מבין. אבל עזוב, עזוב אותי, אני לא מצליח להסביר. ההורים שואלים, איך זה? יש באמצע שולחן קריאה, כל אחד שולחן קריאה.
יש ארון קודש, כולם יש ארון קודש. ובכל זאת, האולם הזה הוא מיוחד. בכל אולם שיש. יש פתרון יותר פשוט. מבט אחד, ראיתי את הכל. במבט אחד. מה שנקרא בלטינית, uno intuitu. uno, אחד, intuitu, מבט. בספר הכוזרי אומר, לא ראיה, אלא ראייה. זה מה שהוא מעביר לנו בספר הזה. לא יודע איך זה בערבית, הרי זה מתורגם מערבית. משחק מילים בעברית, לא יודע. לא משנה. לא ראיה, אלא ראייה. הגמרא הכל תשמיע. תשמע, תשמע, בוא אני אסביר לך. בוא אני אוכיח לך. בוא, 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 בוא. צריך להסביר. עובדים קשה מאוד ללימוד מוח. אבל בזוהר לא כתוב תשמע. כתוב תחזי. בוא וראה. אבל אני לא רואה. נעזור לך לראות. 10 פעמים כתוב בגמרא תחזי. כלומר, גם הגמרא יודעת ללמוד זוהר. בסדר. כל סודות הזוהר נמצאים בגמרא. אבל הם מוסתרים. אבל פה זה גלוי, תחזי. תבדקו. 10 מקומות שכתוב בגמרא תחזי. תחזי, בא בן פושי ישראל וחסידי אומות העולם. הוא יהודי מושחת, והוא גוי צדיק. אז הוא שווה יותר. לא. תסביר. לא יודע להסביר. אז איך אתה יודע? אני רואה את הנשמה. מה יותר טוב? כלב נאמן או בן אדם רמאי? פעם נתתי שיעור. היה בשיעור אדם שלו, כלב מאוד. אהב אותו. אמרתי, מה? אנחנו בני אדם. אנחנו לא כלבים. הוא נעלה. הוא אומר לי, כלבים זה יותר מבני אדם. יכול להיות לפעמים, הוא בא מרוסיה. שם אפשר לסמוך על בני אדם. כולם שקרנים, רמאים, כולם כגבי. על כלב אפשר לסמוך. ובכל זאת אדם זה יותר מכלב. אתה חזי, בוא וראה. יש מומחה שעוזר לנו לראות. הראייה. אורות הראייה, אורות, אורות. אז מה שנכנס בתוך הלב זה ניצוץ, בטל לגמרי לגבי מה שראוי להיות משוער. הסבר נתניה משוער, משער. לשער זה יותר מאשר להבין. זה גדול, זה כללי. נודע בשערים בעלה. אומרים חז"ל, בעלה הוא יודע לשער. כל חד לפום שיעור הדילה. ומה שראוי להיות משוער. כלומר, כל מה שנכנס בלב זה ניצוץ של מה שיכול להיות משוער. יכול להיות משוער. אנחנו מסוגלים לשער. לא מסוגלים להסביר. אנחנו מסוגלים לשער. לתפוס. אינטואיציה. אני מבין משהו, אתה מבין, הוא מבין, הוא מבין. מה אנחנו מבינים לעומת הרמב״ם, לעומת משה רבינו, לעומת הרב קוק? מה אנחנו משערים? זה ניצוץ בטל למה שראוי להיות משוער. ראוי.
איך אני אשאר? על ידי לימוד. ומה שראוי להיות משוער, אינו עולה כלל בסוג של ביטול לגבי משהו. המשוער הוא מבוטל, הוא אפילו לא מבוטל. אי אפשר לומר מבוטל לגבי אינו. כי מבוטל הכוונה, זה דומה, אבל זה בטל בשישי. אבל זה לא דומה, מה אתה רוצה? נפל, הנה מרק. אומנם נפל בפנים נעץ קטן, אבל הוא בטל בשישי. תודה רבה. תאכל אתה את המרק. כן, אבל הוא בטל בשישי. הוא לא בטל, הוא לא רול, זה לא שייר. בטל זה טיפת מים, טיפת חלב נפלה במרק הבשרי. אבל הענץ הוא לא יכול להיות בטל. הוא מסוג אחר לגמרי. כלומר, כל ניצות שאני מבין, כל מה שאני מבין, כל מה שאני, מה שנכנס בלב, זה ניצוץ לעומת מה שאפשר להיות משוער, ראוי להיות משוער, נקרא להיות משוער. וכל מה שמשוער, זה אפילו לא בטל. זה לא מתחיל. זה לא שייך. לגבי משהו באמת. זאת אומרת, פה יש לנו מרחק כפול מריבונו של עולם. נכנס לי בלב פירור מן המשוער. המשוער הוא אפילו לא פירור. כמו שאמר רבי יחיא מוולוז'ין. אומרים עליי שאני תלמיד של הגאון מווילנה. לא נכון. כי בין רב לתלמיד יש איזו שייכות. הרב הוא הרבה, התלמיד הוא קצת. אבל אני בגאון מווילנה אין שייכות. אני יכול לומר, הפלוני הוא תלמיד שלך. אני לא יכול לומר, הכיסא הוא תלמיד שלך. כן, הוא תלמיד טוב, אני מזיז אותו פה, שם. הוא לא תלמיד, זה לא מתחיל. אלא אמר רבי יחיא מוולוז'ין, כתוב בגמרא שבת, קפ"א, שמי שמכבד תלמידי חכמים, יהיה לו חתן תלמיד חכם. מי שאוהב תלמידי חכמים, יהיה לו בן תלמיד חכם. מי שירא מתלמידי חכמים, יהיה תלמיד חכם. אם הוא לא ראוי, יהיו דבריו נשמעים כאילו הוא תלמיד חכם. ואני יראתי מהגאון מווילנה. לכן דבריי נשמעים כאילו אני תלמיד חכם. מבינים מה זה ענווה? אז הוא אומר, אני לא תלמיד, תלמיד זה קצת מן הרב. אני לא קצת. זה מהות אחרת. יש אדם קטן, אדם גדול. אבל יש בעל חיים ואדם. זה לא יכול לומר בעל חיים זה אדם קטן. יש אבן. אבן זה צמח קטן. לא, זה בכלל, זה עולם אחר. אם אומרים על דבר הטוב, אני מדבר על השם שהוא טוב. טוב השם לכל, טוב, נכון. או דבר החסד. שם עושה חסד. המשפט, הגבורה, התפארת. וכל מה שהוא חיים ופרח. כל זה, כל דבר טוב. כל דבר של חיים, כל דבר של חיות, כל דבר שמפאר את החיים, אנחנו אומרים על ריבונו שלנו. או על דבר האמונה באלוקות.
כל מה שאני מדבר על אמונה, כל מה שאני מדבר על אמונה של עולם, זה לא מתחיל. הכל הוא מה שהנשמה כוספת במקוריותה למעלה מן הכל. התכבדמנו הרבה. לית מחשבה, תפיסה בכלל. אבל הנשמה היא כוספת. הנשמה מתגעגעת במקוריותה. כי לפעמים הנשמה מתבלבלת, מתקלקלת. לא, המקור של הנשמה לא מתקלקל, אבל היא מכוסה. מסקים וחוציצים ואשפה ולכנות. אבל בפנים הנשמה היא כוספת לריבונו שלה, במקוריות שלה. כל מה שהכל הוא, כל הדיבורים האלה, זה מה שהנשמה כוספת במקוריותה, למעלה מן הכל. הכיסופים הם למעלה מן הכל. הנשמה היא מתגעגעת את ריבונו שלה. היא אוהבת את ריבונו שלה. אוהבת אהבה אינסופית. במקורים איתה. היא מתגעגעת בצורה שאי אפשר לתאר. לא זוכר. סיפור של רבי נחמן. על הר אחד, הר שני, מתגעגע אליו, לא זוכר. געגועים עצומים. ומרוב געגועים אומרים את המילים האלה. אבל הנשמה מתגעגעת למשהו למעלה מן הכל. אבל כשהכל הוא גדול, הכל הוא טוב, חסד, משפט, גבורה, תפארת, חיים, פאר חיים, אמונה, האלוקות, אלוקים, אלוקות. אלוקות זה דברים אלוקיים שבעולם. הנשמה היא כוספת למעלה מכל זה. אבל אי אפשר להגיע. נכון. אבל היא מתגעגעת, היא כוספת. במקורי אותה. בפועל, זה תלוי באדם. במקוריות הזאת מתגלה בנו, אצל הרב קוק. אמר הרב קוק, יום אחד הלך ברחוב, יום אחד הלך ברחובות לבקר, כמו שבא, הגיע זמן מנחה, אמר, אני לא יכול להתפלל מנחה. פיקוח נפש, דוחה מנחה. אם אני מתפלל מנחה, אני נשרף מאהבת השם. אז הוא הסתובב בין החקלאים, מתפלל מנחה. זה לא אנחנו. יש פיוט של אשכנזים בשבועות. הקדמות מילים ושריות שוטה. יש קהילה, יחליטו לא לומר. למה? שליח הציבור שמר את זה. הוא כל כך התגעגע וצרף לו קרבת השם. שהוא מת. פיקוח. לא אומר. טוב, זה לא דרגה שלנו. כמובן. אז השכל לא מגיע אל הכל. הוא מגיע לחלק ממה שיכול להגיע. וגם כל מה שיכול להגיע זה אפילו כלום. זה אפילו לא בטל. אבל הנשמה היא כוספת למעלה מן הכל. הרב קוק מזכיר כמה פעמים, הרבה פעמים, את הפילוסוף שפינוזה.
זה הפילוסוף שהוא מזכיר הכי הרבה. עשרות, עשרות, עשרות פעמים. ונלחמת חורמה בלתי פוסקת. כי הוא אבי הכפירה המודרנית. הוא אמר דבר כזה. האלוהים זה הכל. זהו. הוא מרמה. הוא אומר, אני מאמין באלוהים. אבל מה זה אלוהים? הכל. זה נקרא ביוונית פן תאיזם. פן, הכל, תאיזם, האל. הכל זה האל. כל המחשבות, כל הרצונות, כל האנשים, כל התופעות, זה האל. מוצא חן? הרבה אנשים חושבים ככה. הם אומרים, הוא מאמין באל, תשאל אותו מה הוא מתכוון. אבל אנחנו לא אומרים שהאל הוא הכל. אדון עולם אשר מלך בטרם כל. ואחרי ככלות הכל. להתנסה בחפצו, כל. אבל הנשמה היא מתגעגעת למה שמעל הכל. אתה לא יכול לומר, ריבונו של עולם הוא הכל. אתה יכול לומר, ריבונו של עולם הוא ברא את הכל. הוא מחיה את הכל. ואתה מחיה את כולם. הוא מתגלה בכל. זה אתה יכול לומר. על ריבונו של עולם הוא לא הכל. הוא מעל הכל. אבל הנשמה היא מתגעגעת געגועים נוראים למה שלמעלה מן הכל. מכל ההגדרות, מכל ההשערות, נדב השערים, נשאר. כל זה ניצוץ. ניצוץ בטל או אפילו לא בטל. פחות מבטל. לא קיים. מזה אי אפשר לחיות. האדם החומרני יכול לחיות בלי זה. הוא לא צריך אלוהים. אבל הנשמה אי אפשר לרמות אותה. היא מלאה אהבה. וכמובן, גם הקדוש ברוך הוא מלא אהבה. אהבה לכל העולם, לכל ההוויה, לכל היצורים, לכל האדם, ובמיוחד הבוחר בעמו ישראל ואהבה. אוהב את עמו ישראל. ריבונו של עולם אוהב אותם. אבל בי שאני לא מבין את המילים, אוהב אותם. אני מבין אצל אדם מה זה נקרא אדם אוהב. אצל הקדוש ברוך הוא אני לא מבין. אבל ברור שהוא אוהב אותם. ואנחנו אוהבים אותו. אבל עוד לא פתרנו את הבעיה. איך אפשר להגיע אל ריבונו של עולם? טוב, כדי לא להציק יתר על המידה, אחר כך הוא מסביר שאנחנו מגיעים אל ריבונו של עולם דרך גילויו. מה שנקרא אצל חכמי הרזים, דרך לבושיו. אתה ראית את הרב הזה? ודאי ראיתי. לא יכול להיות. למה? הוא תמיד לבוש. אז לא ראית אותו. ראיתי את הבגדים. מתוך הבגדים אני רואה אם הוא גבוה, אם הוא נמוך, אם הוא שמן, אם הוא רזה. דרך הבגדים. השם מלאך גאות לבש. יש לו בגדים צמודים, הכי צמוד מכל הבגדים, תפילין. יש בגדים פחות צמודים.
בפיוט, אין עורך דין. מעטהו קינה, נפד נקמה, לבושו צדקה, מעטהו קינה, נפד נקמה, ספרו יושר. לבושו צדקה. עושה צדק, צדקה. מעטהו. המעטה, מעיל, קצת יותר. קינה. קינה, קינה. אל קנו ונקין. נאפד. עוד יותר. נקמה. אבל סיפרו יושר. יש לו בגדים יותר צמודים ובגדים פחות צמודים. בגד צמוד על פי הלכה זה לא כיסוי. גם לגברים, גם לנשים. כי הרי רואים את הצורה. יש הרבנים חרדים, כתוב. אסור לבנים ללבוש מכנסיים צמודים, זה כאילו הם ערומים. גם חולצת טריקו, תמודה, תמודה. רואים את זה. למה זה לא כתוב? פשיטה. חשבתי שזה כתוב, אגב, הלכות אבלות בשחר. אישה אבלה, היא קוראת את הבטן. אז איפה שהיא קוראת, רואים את הגוף. לא, יש לה בגד למטה, תלו איזה בגד. אם זה בגד צמוד כמו גופייה, אסור. זה כאילו היא לא מגיעה. וזה דבר כזה, חוזר חתך גופייה. לא, כאילו זה הגוף. זאת אומרת, לומר לנו שלא צריך בגדים צמודים, אתה מעליב אותנו. אבל פה, צריך לומר, חידוש, שלא תקרא. הקדוש ברוך הוא יש לו בגד הכי צמוד, חידוש. וחייבים, על פי הלכה, להדק. ומה כתוב בתפילין, מקמך ישראל. אנחנו יודעים. אז, איך אפשר להגיע? מותר לדבר. בשמות, בכינויים, אתה גיבור, עולם השם. אבל תוך כדי אמירה, חייבים לדעת שזה לא כפשוטו, זה משנה. אם כן, אם אומרים על דבר, הטוב, החסד, המשפט הגבורה, התפארת, וכל מה שהוא קרה בחיים, או על דבר, אני מדבר על אמונה ואי לקוי, הכל הוא חסד של השם, משפט השם, אמונה בשם, הכל הוא מה שהנשמה כוספת במקוריותה למעלה מן הכל. זה כיסופים, זה לא שכל, זה לא הכרה. אם אתה חושב שאתה מכיר, וסיבוכים. יש גם סיבוכים ילדותיים. הלכתי להתפלל 40 יום בכותל, כדי למצוא שידוך, ומצאתי שידוך, אז מה זה פה? אני עשיתי את החלק שלי, וזכו לא עשה את החלק שלי. מפורט. עובד עבודה זרה. ועושה עסקים. עם הקדוש ברוך הוא. יש לו תפיסה על הקדוש ברוך הוא, כאילו זה בשוק, סוסים. מה נעשה? אבל יש גם בעולמות יותר גדולים. גם כל השמות. אל, שדאי, יו"ד כ"ו כ"ה, בכינויים, רחום וחנון, בין העבריים, שאמרנו,
ובין הלועזיים, גוד וכו', הלאה, אינם נותנים כי אם ניצוץ קטן וכהה מאור הצפון, שהנשמה שוקקת לו ואומרת לו אלוהים. מה? גם הלועזים, נכון. גם זה ניצוץ. השמות הלועזיים. אם יש לך עיתון וכתוב גוד, אסור לזרוק לפח. אף על פי שזה בלועזית. יש בתנ"ך. אלה ואלה היה בארמית. זה גם. גם בלועזית. ערבים, אללה. איך אומרים אנשים? יא אללה. אסור לומר. זה שם השם לשווא. אף על פי שזה בערבית. אסור לומר יא אללה. יש עוד ביטויים בערבית שזה שם השם. כל השמות, כל הכינויים, שהנשמה שוקקת לו. קודם אמרנו, הנשמה כוספת. אומרת לו אלוהים. זה ניצוץ קטן, כהה, מאור הצפון. אפשר לקרוא לזה אור הצפון. אפשר לקרוא לזה מה שראוי להיות משוער. אז מה הפתרון? עוד לא ראינו. אני אמרתי מראש כדי לא להצטער יתר על המידה. טוב, עד כאן היום. כן. כן. לא, זה לא חול, אבל זה מדרגה יותר פשוטה. זה נכון. ודאי שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. ודאי שזה לא חול, אבל יש יותר גבוה, יותר גבוה, יותר גבוה. כלומר, גם האלוהים של אריסטו בגניסה. האלוהים של עובדי עבודה זרה, לא, לא צריך לשים בגניסה. הערבים, הם מאמינים. מבולבל, כן, לא, אבל מאמינים. הלאה, לגניסה. מצחיק, קוראן לגניסה. טוב. כן. השערה, הכוונה, מה שאמרתי בלועזית, אינטואיציה. זאת אומרת, זו תפיסה פנימית מעל השכל. זה השערה. לא סותרת את השכל, אבל דברים שהשכל לא חולק. הבאתי משל, כמו ראייה. אני רואה כל בית המדרש במבט אחד. טוב. Thank you.